עוד רמה מפוברקת מבית היוצר של עד כאן. תיעוד הבלעדי על פעילות ארגון שוברים שתיקה. ואגב כך מובלים או מודחים על ידי אנשי שוברים שתיקה, למסור ידיעות סודיות. ידיעות סודיות. ומי בא למסור אותן לשוברים שתיקה? עד כאן. עד כאן. עד כאן. עד כאן. ניחשתם נכון. השתולים של עד כאן. המטרה, תפירת תיק ביטחוני לשוברים שתיקה. האמצעי, מסירת חומרים מסווגים לכאורה על ידי השתול רוי פלד. מי האדם שהציג את עצמו כרוי פלד, שוחרר מפלסר גולני, סיפר על פרטים ביטחוניים רגישים לכאורה שקורים בגבול עם סוריה. האם ניסה בכוונה להפליל את אנשי שוברים שתיקה בגילוי סודות? כן, השתול של עד כאן רוי פלד ניסה להפליל בכוונה את שוברים שתיקה. ניסה ונכשל. העדות שלו הועברה ישירות לצנזורה ומעולם לא פורסמה. המטרה, לתפור תיק ביטחוני לשוברים שתיקה. האמצעי, השתול חי חיים פרמד. אדם התחיל לעשות בעיות, המגד הגיע, דפקת לו פיצוץ לפנים, אני רואה אותו נגרר, באמת, במכות. גם השתול של עד כאן חי חיים פרמד ניסה להפליל את שוברים שתיקה. ניסה ונכשל. העדות שלו נגנזה. המטרה, לאסוף מידע מפליל על שוברים שתיקה. האמצעי, שתול עד כאן, אמיר בית אריה. במשך יותר משנתיים הוא היה שתול מטעם ארגון עד כאן בתוך ארגוני השמאל. בסוף שנתיים וחצי של מעקב אינטנסיבי, אפס, הם יצאו מהם די בסדר. גם העדות של השתול אמיר בית אריה לא הומתה, ולכן מעולם לא פורסמה. המטרה, לפגוע באמינות של שוברים שתיקה. האמצעי, עדות פיקטיבית של חבר הכנסת אורן חזן. השם שבו הוא מציג את עצמו הוא אסף חזן, שמו האמצעי. ההקלטה המלאה גורמת לכל מי שאי פעם שירת כלוחם לחוש מבוכה מחוסר ההבנה המוחלט של חזן בלוחמת חיר. גם לשקר, גם לשקר צריך לדעת איך. השתולים של עד כאן נחשפו. ארגון שוברים שתיקה מעולם לא פרסם חומר מסווג. כל החומרים מאושרים על ידי הצנזורה לפני הפרסום. היחידים שהעבירו חומר מסווג הם אנשי עד כאן. שוברים שתיקה ממשיכים היום, מחר, ועד שהכיבוש ייגמר.